Some of our students know Biblical Hebrew, but they have never actually spoken the language. In Ulpan Or, we put them on the fast track to living the language and using it. אני אוכב מאוד מאוד את השפה עברית. אתם יכולים לחשוב למה אני אוכב את השפה העברית. הם שורשים שיש לנו ביחד בדת, בהיסטוריה שיש ביחד בינינו. אם יש לי סיכוי למצוא את השורשים, אבל באופן חי, כי אנחנו חיים ביחד, אני רוצה להמשיך בדרך הזאת, לא רק באולפן אור, בגלל מה אני מודה לכם, אבל גם כדי שיש לי סיכוי לבנות חיים ביחד, חברה ביחד. שלום, אני מתיו. עד סוף יוני אני בארץ. בדרך כלל, כשאני חושב על ישראל, אני חושב על דברים עתיקים. למשל, סיפורים שבמקרא, אזורים ארכיאולוגיים. אין לי הרבה ניסיון עם עברית מודרנית, ואני לא יודע טוב את ההיסטוריה המודרנית של ישראל. הפעם הזה בארץ למדתי ישראל עתיקה וגם ישראל מודרנית. למילים רבות חדשות שישראלים משתמשים היום. למשל, יש ביטויים קבל סל הזמן. זה משהו רע, אבל המשמעות שלו הוא הפוכה. אז תודה, אולפן אור, זה היה קבל סל הזמן.